היום אנחנו הראשונים שעושים המבורגר אנטריקוט אורגינל, מתומוק. טומטמים, כן. קודם כל נקצב אותו, נוריד את כל הבשר מהעצם, ועכשיו נעשה אותו קוביות. אנשים בבית יגידו, תשמע, בן אדם משוגע, השתגע, עושה מתומוק עם עצם, כל כך יפה, עושה המבורגר, כן. אנחנו עושים גם דברים לא שגרתיים, בגלל זה אנחנו קרניבורים. אז כן, זה התומוק שלנו, אתם רואים את השיוש, זה שיוש חברים. אז רגע לפני שאנחנו תוכנים את התומוק המדהים שלנו, להמבורגר, לקציצה טובה ואיכותית, נשתמש במטחנת בשר מקצועית ביתית, כמו שצריך, איכותית, שתשמור לנו טוב על הבשר. אנחנו משתמשים ביונדאי, בואו נתחיל. עכשיו, כמה יש לנו פה? בואו נדוד. קילו 641, זה אומר באזור ה-200 גרם הבול עצמו, יש לנו פה כמעט קילו וחצי, ועכשיו נקבב. בגדול אנחנו לוקחים, מוסיפים כמה שאנחנו רוצים, וניתן לו מעיכה קלה, עוד מעיכה, כדי שהחלבונים יתפרקו. ככה בעצם העיסה תשמור על המסה שלה ולא תתפרק לנו על המנגל. עושים המבורגר סופר איכותי וטעים. תראו כמה שומן. זה מה שנותן לנו את הטעם. תראו את הצבעים. צבע ורוד, צבע אדום, כהה, אדום יותר בהיר. הולך להיות לנו פה קציצת המבורגר מטורפת. טוב, אז אנחנו נעשה את ההמבורגרים מהאנטריקוט שלנו, יותר נכון מתומוק. אנחנו פה עושים את ההמבורגרים. הגריל נירוסטה של סטנלי מבית סמיקו. מבחינתי, הכי טוב שיש בשוק היום. מעל 60,000 BTU. עכשיו ניקח את ההמבורגרים שלנו, נעשה אותם בסגנון סמש בורגר. יש לנו פה פלנצ'ה. באמצע, ניתנת להחלפה. מה אנחנו עושים? פשוט מוחים את ההמבורגר. איזה יופי, איזה יופי. מה הולך להיות לנו? אז הגריל עצמו, גריל נירוסטה. הפלנצ'ה מגיעה ביחד עם המנגל כתוספת, וזה יתרון אדיר. כיף גדול, לנקות אותו בקלות. זו השיטה, לוקחים עיסה של קציצה, טק, מעיכה, יש כאלה שטעים בצל, יש כאלה בלי. הכי טעים, כל השומן מתפרק, מוציא את הטעמים, וזהו. זה המבורגר, אי אפשר להפסיק לאכול אותו, כל כך ג'וסי.